שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הקודם ראינו את המשפט שמקשר בין מספר פתרונות של מערכת משוואות לינארית לבין הדרגה, אבל עבדנו עם שדה אינסופי. עכשיו נראה מה קורה עם המשפט הזה כשאנחנו עובדים עם שדה סופי. אז בואו נצא לדרך. אז תחילה נזכר במשפט, ax שווה ל-b מערכת משוואות לינארית, כאשר a מטריצה מסדר m על n עם איברים בשדה f, אבל f היה שדה אינסופי. איך היה נראה המשפט? הנה שלושת הסעיפים שלו. אין פתרון אם ורק אם RAB גדול מ-RA. למערכת יש פתרון יחיד אם ורק אם RAB שווה ל-RA, כלומר מקרה א' לא מתקיים לכן יש פתרון כי אין סתירה. אבל לפתרון יחיד נדרוש שהדרגה תהיה שווה ל-n. מה זה n? מספר הנעלמים. ולמערכת יש אין סוף פתרונות, כי אנחנו בשדה אינסופי, אם ורק אם RAB שווה ל-RA, שוב, סעיף א' לא מתקיים מה שיבטיח פתרון, קטן מ-n, כלומר קטן ממספר הנעלמים. ברגע שהדרגה קטנה ממספר הנעלמים, יש דרגות חופש. אם יש דרגות חופש, אני יכולה להציב במקום משתנה חופשי מה שאני רוצה, וכשהשדה הוא אינסופי, אני מקבלת אינסוף פתרונות. עכשיו נשאלת השאלה, מה יקרה כשהשדה הוא סופי? אין לי אופציה להציב אינסוף פתרונות, אז כמה פתרונות יהיו לי? זה בדיוק המשפט שאנחנו נראה עכשיו. אז תחילה נכתוב את המשפט המקורי, אבל נכתוב ש-F הוא שדה סופי. זוכרים? קודם היה אינסופי, עכשיו הוא סופי. אז נכתוב את הסעיפים כמו שהיו קודם ונתקן. הנה, א', ב', ג', בדיוק מה שהיה קודם, אז אני לא אקריא שוב. ועכשיו נעשה את התיקון. האם יהיה הבדל בין במצב של אין פתרון? לא. מה זה משנה מה השדה? האם יהיה הבדל במקרה של פתרון יחיד? לא. מה זה משנה השדה? אבל המילה אינסוף שנמצאת פה בעייתית בשדה סופי. אז בואו נראה איך משתנה סעיף ג'. במקום אינסוף פתרונות יהיה לנו כמות סופית, אבל גדולה מאחד. למה צריך להגיד גדולה מאחד? כי גם פתרון יחיד זה כמות סופית. אז גם כאן יש כמות סופית, וגם כאן יש כמות סופית. מה ההבדל? הסופית כאן זה אחד, הסופית כאן יותר מאחד. למה? כי אם יש לי דרגות חופש, ובמקומם אני רוצה להציב מספרים מתוך השדה, בשדה סופי, כל משתנה חופשי מקבל כמות סופית של ערכים. ולכן בסך הכל יהיה לי כמות סופית של פתרונות סופיים. בשדה אינסופי אני מציבה אינסוף פתרונות, אינסוף ערכים, אני מקבלת אינסוף פתרונות. בשדה סופי אני מציבה כמות סופית של ערכים, אני מקבלת כמות סופית של פתרונות. אבל הכמות הסופית הזו גדולה מאחד. אז אנחנו כמובן לא נוכיח את המשפט, כי אין שום הבדל בהוכחה. אבל אנחנו כן נראה דוגמה. אז הנה, ניקח מערכת משוואות ונפתור אותה מעל Z5. מהי המערכת? X ועוד 2Y ועוד Z שווה ל-1, 2X ועוד 3Y ועוד Z שווה ל-3, 3X ועוד 2Z שווה ל-4. נבנה מטריצת מקדמים מורחבת ונדרג אותה מעל Z5. הנה AB, 1, 2, 1, 1, 2, 3, 1, 3, 3, 0, 2, 4. אז דבר ראשון, אנחנו רוצים לאפס את 2 ואת 3, ולכן נעשה R2 ועוד 3 פעמים R1 לאפס את 2, ו-R3 ועוד פעמיים R1 בשביל לאפס את 3. והנה מה אנחנו מקבלים. 1, 2, 1, 1 לא השתנה כי לא נגענו, 0, 4, 4, 1, 0, 4, 4, 1. נכון, אם אני אעשה R3 פחות R2 תתאפס לי השורה. אבל אני אוהבת לדרג לקנונית, לכן אני טיפה אקצר. קודם אני אהפוך את 4 ל-1 על ידי הכפלה בהופכי של 4, ואז אני אוכל לאפס גם את ה-2 מעליו וגם את ה-4 מתחתיו. מהו ההופכי של 4 מעל Z5? 4. לכן נעשה R2 מקבל 4 R2. מה אנחנו מקבלים? שהשורה השנייה הפכה להיות 0, 1, 1, 4. זהו, עכשיו עם האחד שכתוב לי כאן, אני אאפס את 2 מעליו, את ה-4 שמתחתיו, R1 מקבל R1 ועוד 3 R2, R3 מקבל R3 ועוד R2. ומה אנחנו מקבלים? זהו, עכשיו יש לנו מטריצה קנונית, ואנחנו עוברים למשוואות ומוצאים את הפתרון הכללי. שימו לב, יש לי דרגה של AB, שווה לדרגה של A,
שווה ל-2, ומספר הנעלמים הוא 3. RAB שווה ל-RA קטן מ-N, ולכן אין לי פתרון יחיד וגם אין סתירה, כי לא קיבלנו שורת סתירה. כמה פתרונות יהיו? כמות סופית גדולה מ-1. מהי הכמות הזו? עוד מעט נראה. קודם נסיים לפתור. x ועוד 4z שווה ל-3, y ועוד z שווה ל-4, נעביר אגפים, מעבירים את 4z לצד שני על ידי הוספת z, מעבירים את ה-z לצד שני על ידי הוספת 4z, מקבלים x שווה ל-3 ועוד z, y שווה ל-4 ועוד 4z. ולכן, הפתרון הכללי במקרה הזה הוא x, y, z שווה, במקום x אני מציבה 3 ועוד z, במקום y אני מציבה 4 ועוד 4z, ו-z נשאר z. z חופשי, אבל הפעם z שייך ל-z5, הוא מקבל רק 5 ערכים, ולכן אני אוכל לקבל רק 5 פתרונות שונים. בואו נראה מי הם. איך אני אקבל אותם? אני אציב כל פעם z אחר. z שווה ל-0, ייתן לי 3, 4, 0, נציב z שווה ל-1, נקבל 4, 3, 1, נציב z שווה ל-2, נקבל 0, 2, 2, נציב z שווה ל-3, נקבל 1, 1, 3, ונציב z שווה ל-4, נקבל 2, 0, 4. זהו, אין לי יותר אפשרויות ולכן אין לי יותר פתרונות. סיימנו פה. כמה פתרונות יהיו במקרה הכללי מעל ZP? שאלה מצוינת. בואו נחשוב רגע. מעל ZP יש לי n נעלמים, ולצורך העניין יהיו לי k דרגות חופש. אז כמה פתרונות יהיו לי? כל משתנה חופשי, ויש לי k כאלה, מקבל p ערכים שונים מתוך השדה ZP. ולכן, למשתנה הראשון יש לי p אפשרויות, וגם למשתנה השני p אפשרויות. וככה זה ממשיך לכל k המשתנים החופשיים. אז כמה יהיה לי סך הכל? נכון, p בחזקת k פתרונות שונים. וזו כמות סופית, אבל גדולה מ-1. זהו חברים, סיימנו להפעם. בשיעור הבא נפתור עוד כמה משוואות מעל שדה סופי, ותרגילים נוספים בנושא הזה בשדה סופי. תודה רבה לכם.